את האמת, יש משהו שאני אומר, אני אגיד את זה פעמיים בהופעה הזאת, נפלאות הן דרכי האלטון. אני אסביר. כבר מההתחלה, בוא ניקח רגע מלפני ההתחלה, כל השירים שתשמעו הערב הם בעיקר שירים מהשנים הגדולות של אלטון של שנות ה-70, שאותם חייביתי בריל טיים, וכמה מאוחרים, שירים מאוחרים יותר. אבל העניין העיקרי שאני בא לספר לכם, מלבד האהבה שלי הגדולה לאלטון, היא שכל השירים האלה שאני אשר של אלטון הם בעצם שירים של אלטון ג'ון וברני טאופי. הוא השותף לכתיבה של אלטון מהרגע הראשון, לאורך כל השנים הגדולות בשנות ה-70, היה להם איזה פרידה כזאת כואבת, שגם אני נפרדתי מאלטון באותה תקופה, כי אני קצת מאוהב גם בברני, וכעסתי על אלטון. אבל בתכלס, לא פחות חשוב, לא פחות חשוב, הן המילים של ברני, שהוא כותב טקסטים ברמות הכי גבוהות שלו, הוא משורר. הוא משורר, הוא גם הוציא לבד כמה תקליטי שירה, כמו שאומר, spoken word. בעצם הוא לא פחות גאון, אפשר לומר, מנגיד, כמעט כמו בוב דילן, אבל בז'אנר אחר, בז'אנר של פופ. נגיד, פופ דילן. אלטון וברני שניהם נענים, ברני היה בן 17, בערך אלטון בערך בן 20, נענים למודעה של חברת תקליטים. המודעה מבקשת כותבים ויוצרים לחפש כישרונות חדשים. אלטון שולח קסטה, שמעתי זה הופך להיות פופולרי היום שוב פעם, קסטות כאלה. והמפיק מחברת התקליטים מצלצל לאלטון, קורא לו לפגישה, ואומר, אנחנו אוהבים את החומר שלך ובואו נעשה איזה דמו. ואלטון מודה בפני המפיק הזה שהוא אמנם יודע לנגן פסנתר, הוא שר נהדר, הוא אפילו מלחין אלוף, אבל אין לו מושג איך לכתוב טקסטים. ואז המפיק הזה מסתובב במשרד, יש לו ערימה כזאת של מעטפות חומות מלאות בטקסטים של כותבים שונים שנשלחו שם במשרדים של החברה. שולף, עושה עם דנדינו, שולף מעטפה, בום, כך נסיתי, בוא תראה מה יוצא לך. זוהי המעטפה של ברני, מדהים שבאותה פגישה, בגיל כל כך צעיר, הפגישה הראשונה שלו, כבר על הרגע הראשון, יוצא לו בוננזה. כי כבר בדרך הביתה, ברכבת הביתה, הוא מסתכל בשירים ויש שיר אחד שמוצא חן בעיניו במיוחד. ואת השיר הזה הוא מצליח אחר כך בבית, בביתו להלחין, תוך איזה 17 דקות הוא מספר. זה השיר הראשון ששרנו, Your Song. דמיינו לעצמכם שהשיר הראשון הזה, שהוא כותב אי פעם עם השותף החדש הזה, שני נערים כמעט, זה הופך לקלאסיקה היסטורית כמעט בעולם של מוזיקה. מה שעוד מדהים הוא, אחרי שהם נפרדו, הרמה של השירים של אלטון, אין מה לעשות, הרמה שלהם פשוט יורדת. בצורה דרסטית. וכשהוא מתחבר חזרה לברני, כעבור זמן, שוב פעם, נהיים לו שירים עם עומק ומשמעות הרבה מעל ומעבר לשירי פופ רגילים. השיר הבא הוא יהיה השיר הכי מאוחר שיש בסט שלנו, בשנת 2001. שיר שאני גיליתי ביוטיוב באופן, סליחה, ביוטיוב, ב-MTV. באופן אקראי כמעט. MTV כזה התנגן לו ברקע בזמן שהכנתי איזה ארוחת בוקר ואני שומע פתאום שיר מקסים, שממש מקסים אותי, תופס אותי. אני בטוח שזה רובי וויליאמס שהוא עשה באותם שנים שירי כמעט חיקוי של אלטון ג'ון. אבל שר את השיר משום מה רוברט דאוני ג'וניור בקליפ. מכירים איירון מן? הוא שר את השיר בקליפ, אני לא מבין. מי השיר הזה בעד הזה? פתאום בסוף יש ריבוע קטן שכתוב אלטון ג'ון, I want love. זה שיר לא פחות טוב מהשירים הראשונים שלהם. אני מחזיר לו אהבה. קבלו I want love.